שנה שעברה, לא שנה שעברה, בתמוז תשע"א, כבר יש מזה שנה ורבע, נפטר יהודי בירושלים, קראו לו רב נחמיה בקר. הוא היה בגיל 91. הבנים שלו סיפרו לי השנה כבר כמה פעמים את הסיפור הזה. שרב נחמיה הזה נולד לו הבן הראשון לפני 65 שנה, ושבועיים אחרי שהוא נולד, היא לא הרגישה טוב הרבצן, אז הוא ניגש לפרופסור שקילני, כי הוא היה הפרופסור הכי גדול בארץ, הוא בדק ואמר צריכים מיד תקף ניתוח פיקוח נפש. ניתוח פיקוח נפש. אז הוא כבר שילם לו 5 לירות אפילו על הניתוח, 5 לירות זה היה 3 משכורות אז. אבל הוא הודיע לו שאחרי הניתוח הזה, היא כבר לא תוכל להביא ילדים לעולם. נו, מה השאלה? זה פיקוח נפש. פיקוח נפש. שילם לו 5 לירות, היה 3 משכורות אז, 5 לירות, בני 65 שנה. ברגע האחרון, לפני החתימה, הוא החליט את החזון איש שמצא בבני ברק, בוא ניסה לחזון איש. גם היורצת שלו השבוע. בוא ניסה לחזון איש. הוא קם ונסע לחזון איש, אז היה נסיעה ב4 אוטובוסים דרך תחנה מרכזית, לפני 65 שנה מירושלים לבני ברק, לא היה כמו היום. הוא הגיע כאן לחזון איש, החזון איש אחז אז בנטילת ידיים לפני מיכה. הוא נטל ידיים לפני מיכה, מיד נכנס למחמיה, אמר, הגעתי מירושלים, שאלה של פיקוח נפש. אמר לו, מה? אז הוא אמר לו, פרופסור שקילניק היה בפורסם, הפרופסור הכי גדול בארץ, פרופסור שקילניק אמר לי, צריכים לעשות את הניתוח, והוא הודיע לי שיותר היא לא תביא ילדים לעולם. הרים לו החזון איש את שתי הידיים, שאל אותו, איבוס את ישאלה, כלומר, מה הגעת? פיקוח נפש. אז מה, איבוס את ישאלה, מה השאלה? פיקוח נפש. אחר כך החזון איש שאל אותו, תגיד לי, התפללת כבר מיכה? אמר לו, לא. עוד לא, תתפלל איתנו מיכה, טוב? תתפלל איתנו. הוא התפלל איתו, אמר יהודי גמאסה. אחרי מיכה החזון איש ניגש לרב נחמיה וביקש ממנו, תחזור על השאלה. חזתי בדשאי, תחזור על השאלה. הוא חזר על השאלה, אמר לו, עוד הפעם פרופסור שקילניק אמר לי לעשות את הניתוח, אבל הוא אמר לי שאחרי הניתוח הזה היא לא תביא יותר לילדים לעולם. אמר לו החזון איש לא לעשות את הניתוח. אז שאל אותו, הרי לפני מיכה, הרב אמר לי, מה השאלה? כאילו לפני מיכה קיבלתי מנה, למה הגעתי? לפני מיכה אמרת לי, מה השאלה? אמר לו, את זה אמרת לך לפני מיכה, זה אמר לך אחרי מיכה, באמצע היה מיכה, והרבינו ברכה אומר, במיכה אפשר לשנות את הטבע, לבטל את הנגזר. בקיצור, הוא שאל מיד רב נחמיה, היה ישליים העיד, הוא שאל מיד את החזון איש, מה עם הכסף שנתתי לו פרופסור שקילניק, 5 לירות, לקחת את זה בחזרה? אז הוא אמר לו, אתה אל תבקש, אם הוא ייתן, הוא ייתן. הסוף היה שהוא נתן את זה לבד. בקיצור, רב נחמיה סיפר שהוא מיד ניהר לירושלים, כי הרופאים עמדו, רצו, לא יודע מה לעשות לו, הוא נוסע לחזון איש לפני כזה ניתוח חירום. הם רצו, הוא מיד מיהר, נסע, הגיע לירושלים, אמר פרופסור שקילניק, הרב לא מרשה. הרב לא מרשה את הניתוח. אמר פרופסור שקילניק לקח אותו ככה בידיים, עם הניירת של הצילומים, ואמר הרב קרליץ, לא רוצה להגיד על הפה מה שהוא אמר. הם אחזו הרופאים שזה סיפור של כמה ימים, היא הולכת מהעולם. אמר, כאילו הרב קרליץ, זה מה בדעת עצמו לדעת? טוב, הסיפור היה ככה, יומיים אחר כך נהיה שם זיהום, שראו שהיה נס שלא היה ניתוח, אחרי ניתוח זיהום. תכלס, האישה הזאת לא ניתחו, היא חיה 88 שנה, והביאה עוד 9 ילדים לעולם. את הסיפור הזה סיפרו לי כבר כמה פעמים השנה הבנים של רב נחמיה, והם אמרו לי, הרב בידרמן, אתה רואה את התשע דובים האלו, זה המלכה של החזון איש. את זה אמרנו לך לפני מלכה, זה אמרנו לך אחרי מלכה. הבנתם מה זה מלכה? תבינו מה זה מלכה. מה זה כוח התפילה לשנות את הטבע. מה זה דברים העומדים ברומו של עולם? זה יש לך ארמון, למה אתה מזלזל כאן? יש לך כוח התפילה, הכל בתפילה. ויפגע במקום, איך אומר רבן אברהם בן הרמב״ם? ויפגע במקום, לא שום פגישה, אתה נפגש עם בורא עולם. תבין שאתה עכשיו נפגש איתו. והקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות שלך. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. רחמנו יתקנון, כי יום ידי יצחק אברום הקדס יצחק רחימו יעקב השלם בסוף. שנזכה ותזכו להרבות חיילים לתורה. ושיתגלה אליהו במהר ובמהר.